חדש בישראל, אפליצ'ק. אפליצ'ק ימשיך כבודו. אפליקציה לבדיקה, ניקיון והבטחת פירעון צ'קים. רגע, מה עושים? איך זה עובד? לא תאמין כמה זה פשוט לבדוק אם הצ'ק תקין. ככה? לא בדיוק. מצלמים את הצ'ק, ממלאים את פרטי הצ'ק והחשבון ושולחים לבדיקה מהירה. הצ'ק תקין? עכשיו תוכל לבחור בין שתי אפשרויות נוספות: הבטחת פירעון. הבטחת פירעון? הצ'קים שלנו אף פעם לא חוזרים. או ניקיון צ'קים. אין בודיש? זה יותר מהיר ופשוט מלאכול קערת ביצים. זה אין קליפה. בוחרים את מספר הצ'קים בעסקה, מזינים את סכום העסקה הכולל ותאריך פירעון הצ'ק הראשון, מצלמים את הצ'ק או הצ'קים, מזינים את פרטי הצ'קים והחשבון ולוחצים שדר. אם בחרתם בהבטחת פירעון צ'קים, תקבלו אישור מיידי במערכת. במידה ובחרתם בניקיון צ'קים, נציגנו יחזרו עליכם בהקדם. עם אפליצ'ק אתה תצא ברווח. איזה בדיחות חמודי. אפליצ'ק, בדיקה, ניקיון והבטחת פירעון צ'קים.